טוב, שלום לכולם. אנחנו בתרגול מכניקה סטטיסטית, תרגול מספר 1. התרגול היום יעסוק בעיקרון בחזרה על תרמו. כלומר, רוב הדברים שאני אגיד אמורים להיות מוכרים לכם לגמרי. אולי יהיו כמה פינות שיותר נחדד, שפחות דיברנו עליהם בתרמו, אבל בסך הכל זה הכל אמור להיות מוכר. בעיקרון הקורס הזה מחולק לשליש, שליש, שליש. שליש הראשון זה חלק שעוסק בתרמו בעיקר, שאתם כאילו ניגשים לתרמו בצורה קצת שונה ממה שהיה בקורס הקודם. Okay, כלומר, פיתוחים יותר תיאורטיים, אפשר להגיד, וגם עניינים של שיווי משקל בין פאזות, שלא דיברנו עליהם על קורס הקודם, אבל עדיין הכל במסגרת תרמו, כלומר, אפשר להגיד, הפיזיקה שלפני מכניקה סטטיסטית. החלק השני הוא מדבר על מכניקה סטטיסטית, כלומר, ספירה של מצבים, הצבר הקנוני, המיקרו-קנוני, הגרנד-קנוני, גם נגיע לצברים שהם קוונטיים, שמדברים על מערכות קוונטיות. וחלק השלישי, הוא עוסק יותר במערכות עם אינטראקציה, שהן צריכות טיפול בפני עצמו. אז היום אנחנו בעצם עושים חזרה על תרמו. אז זה הנושא היום. בואו נחזור קצת על המושגים בסיסיים, ניתן את הנוסחאות המרכזיות, ואז נפתור תרגיל, תרגיל אחד ארוך. זה יהיה, כל התרגיל זה יהיה תרגיל אחד. יש שאלות בינתיים מישהו? אם יש לכם שאלות, תשאלו באופן חופשי, כן. המסך שלך בפרופורציה, כאילו זה פשוט רחב, אוקיי, עכשיו זה בסדר. עכשיו טוב? כן. עכשיו? שלום? קודם היה יותר טוב. מעניין. אוקיי, זה טוב. ככה זה טוב. טוב, אז מסתיר לי מה שאני רוצה להראות לכם, שנייה, כאילו, אוקיי, מה שיהיה בסדר. לך זה בסדר? כן. אוקיי, בסדר. אוקיי, אז בואו נתחיל מהחוק הראשון. אז קודם כל תזכורת, יש לנו את החוק הראשון. שהוא אומר ש-DU שווה DQ ועוד DW, ועכשיו בטרמו סימנו את זה מינוס DW, וכאן סטאס משתמש בסימון של פלוס DW, ואז אני אשתמש בסימון של סטאס, כדי שלא תתבלבלו, כשהכוונה בעצם ש-Q, DQ, זה חום שנכנס למערכת, ו-DW, זה עבודה שמבוצעת על המערכת. ככה שכש-DW חיובי, אז DU חיובי. כן, כלומר, אם... כאילו, DW חיובי מוסיף ל-DU. עכשיו, הרבה פעמים מסמנים פה את ה-D עם קו, שזה מזכיר לכם שזה דיפרנציאל לא מדויק, שבעצם Q ו-W זה לא פונקציות מצב. כן, החישוב של Q ו-W הוא תלוי בדרך שהמערכת עושה. ועכשיו, אם אנחנו מדברים על איזושהי עבודה כללית שמבוצעת על המערכת, אז עבודה זה יהיה איזשהו כוח כפול dx, ש-dx, x זה איזשהו משתנה, שמדבר על גודל המערכת. זה משתנה שמתאר את גודל המערכת, ויש ביניהם מכפלה סקלרית. זה כאילו ההגדרה של עבודה, שאתם מכירים ממכניקה, נכון? ואצלנו בדרך כלל אנחנו נסתכל בשני מקרים. אם מדובר על גז במוכנה, כן, גז במחל, אז DW יהיה מינוס PDV,
נכון? שזה מה שאתם זוכרים מטרמו. או מקרה אחר שנפוץ אצלנו בקורס, זה מקרה של חוט, מתוח. איזשהו גומי כזה שאפשר למתוח אותו. אז חוט מתוח, אז במקרה הזה DW יהיה JDL, כש-L זה אורך החוט, ו-J זה המתיחות של החוט, שאנחנו מסיימים את זה ב-J ולא ב-T, כי T אנחנו משתמשים בזה בשביל הטמפרטור. אוקיי, אתם רואים שכאילו שני הביטויים האלה, יש להם את הצורה הזאת, של כוח כפול D, D של איזשהו אלמנט שמתאר את גודל המערכת, אז אם זה חוט, הגודל של המערכת זה L, אם זה מכל, הגודל של המערכת זה V. אוקיי, אז זה החוק הראשון, שאלות על זה? אוקיי. החוק השני, אומר שבעצם, אני אכתוב את זה קודם כל בניסוח של טרמו, אוקיי? מה שאמרנו בטרמו, שבכל העולם, דלתא S גדול שווה מ-0, כאשר דלתא S זה השינוי באנטרופיה של כל העולם. האנטרופיה תמיד חייבת לא לרדת. או שהיא תישאר גבוהה, או שהיא עולה. אוקיי, עכשיו אם את, אם, כאשר מה זה האנטרופיה? האנטרופיה זה איזושהי פונקציה, אני מדבר, יש את ההגדרה שאתם זוכרים של KB לן אומגה, זה ההגדרה של מכניקה סטטיסטית, של ספירת מצבים, אבל כרגע אנחנו עוד לא שם, אז לפני זה, כלומר מבחינה היסטורית, איך הגדירו את האנטרופיה? בתור איזושהי פונקציה שצריכה לקיים כמה תנאים, אז S, זה האנטרופיה, זה פונקציה אקסטנסיבית, שעולה עם האנרגיה, כן, אני רק מזכיר מה זה אקסטנסיבית, זה אומר שאם אני מכפיל את גודל המערכת פי למדה, אני אעשה S של למדה E, למדה V, למדה N, זה שווה ללמדה S של E ו-N. אוקיי, אז זה פונקציה שעולה עם האנרגיה, ומה היא צריכה לקיים? מקיימת את זה, מקיימת שבשיווי משקל היא מקסימלית. זה אומר שכשהמערכת שואפת לשיווי משקל, היא תמיד, היא אף פעם לא תקטין את האנטרופיה, היא תמיד או תגדיל אותה או תישאר אותו דבר, אם התהליך היה הפיך, כן? אז השוויון בחוק השני קורה כאשר התהליך הפיך, כן, בואו נזכיר עוד כמה מינוחים, נניח תהליך אדיאבטי, זה תהליך שבו אין חום נכנס או יוצא, dq שווה 0, בכל התהליך. תהליך קווזיסטטי, זה תהליך שהוא מספיק איתי, נכון? תהליך מאוד איתי, שאז אנחנו יכולים להגיד שבו dw שווה pdv, מינוס pdv, או jdl, זה תלוי במערכת, וגם אנחנו יכולים להגיד ש-DQ שווה TDS. אוקיי? טוב,
שאלות עד לפה? זה מה שרציתי להגיד על החוק השני. תוכל רק להזכיר, כאילו, אולי אני לא זוכרת מטרמו, למה, כאילו, איך יכול להיות שהיא תהיה מקסימלית בשיווי משקל? למה אנטרופיה מקסימלית בשיווי משקל? זה ההגדרה שלה. ההגדרה שלה, זו פונקציה שמקבלת מקסימום בשיווי משקל. אוקיי? כלומר, הרי סתם הגדרתי, זו פונקציה שהיא אקסטנסיבית ועולה עם אנרגיה, יש אינסוף פונקציה כאלה. אוקיי? עכשיו, לכל מערכת שהיא, אני צריך לחפש את הפונקציה שהיא מקבלת מקסימום בשיווי משקל, יש רק פונקציה אחת כזאת, עד כדי קבוע, וזו ההגדרה של האנטרופיה. כלומר, ההשערה, זה אפשר להגיד שזו ההנחה המרכזית של התרמודינמיקה הקלאסית, לפני מכניקה סטטיסטית, שקיימת פונקציה כזאת. מאיפה זה הגיע? זה הגיע מאנלוגיה למכניקה, שבמכניקה המערכת מגיעה לאיזשהו אקסטרמום, אוקיי? תמיד בשיווי משקל, אז הניחו שזה קורה גם במכניקה סטטיסטית, וזה עבר. אוקיי, סבבה. אוקיי, טוב. עכשיו, מעבר לזה, אחרי שהגדרנו את האנטרופיה, מגדירים עוד כל מיני פונקציות אחרות. נוסף לאנטרופיה, מגדירים את הפוטנציאלים הטרמודינמיים. כן, למשל, למשל F, שזה U פחות ES, כן, זה הפונקציה החופשית של הלמולץ. וכולי וכולי. אוקיי, יש לכם את הכל בדף נוסחאות. הפוטנציאלים הטרמודינמיים למה הם משמשים, בוא נגיד, אחת המסקנות המרכזיות שנובעות מהם, זה, מישהו זוכר? קשרי אלמונט? קשרי מקסוול, נכון. מקסוול, סליחה, כן. קשרי מקסוול. קשרי מקסוול. בוא נגיד, לא נובעים. ניתנים להסקה. מנגזרות שניות. זהות של הפוטנציאלים הטרמודינמיים. כן, בואו נזכיר לנו, אני רק עושה את זה לגבי F, כי אני אצטרך את זה בשביל התרגיל. אז נניח, אם אני מסתכל על F, אני רואה ש-DF זה D של U פחות ES. זה DU פחות... TDS פחות SDT. במקום DU אני רושם את החוק הראשון, שזה TDS פחות PDV, מינוס TDS מינוס SDT. אז ה-TDS מצטמצם, אז זה מינוס PDV מינוס SDT. ומכאן אני רואה שמינוס P זה דואף לדור V ב-T קבוע. ומינוס S זה דואף לדור T ל-V קבוע, נכון? אני עושה את זה מהר כי אתם בסך הכל מכירים את זה. אם משהו לא ברור תשאלו. ועכשיו אני גוזר פעמיים, כלומר אני אומר שהנגזרת השנייה של F לפי V ולפי T, לא משנה הסדר, אז מצד אחד מינוס דו P לדו T, ב-V קבוע, מצד אחד זה מינוס דו S לדו V ב-T קבוע, ומכאן קיבלנו את קשר מקסימום. אוקיי, שאלות?
יש שימושים לפוטנציאלים התרמודינמיים בדברים שקשורים למכניקה? מכניקה לא. צריך טמפרטורה. מכניקה פשוט. לא. אתה צריך משהו שקשור לטמפרטורה, אתה צריך תרמודינמיקה בשביל. אתה יכול... טוב, לא, לא שאני יודע. אתה יכול כאילו להגדיר שם... טוב, לא משנה. כאילו, לא, לא, אני לא מכיר כאילו שימוש במערכת שהיא לא עם טמפרטורה. טוב. אוקיי, אז בואו נתחיל את הרגיל. מיכאל, לא אמור להיות שם מינוס, לא? המינוס מתכנס. כן, פה לא אמור להיות מינוס, תודה. בסוף, משוואה האחרונה. רק לפני זה, לפני התרגיל, רק רוצה להזכיר, כאילו, חוץ מהשימוש של הפוטנציאלים הטרמודינמיים, בשביל לגזור את יחסי מקסוול, יש להם גם משמעות פיזיקלית, כן? כלומר, הפונקציות הטרמודינמיות מקבלות תמיד מינימום, או מקסימום, אם זה אנטרופיה, בתנאים מסוימים, כן? למשל, F מקבלת מינימום במערכת שבה המשתנים הטבעיים שלה, שזה מה שמופיע כאן, D, V ו-DT, אז המשתנים הטבעיים שלה זה V ו-T, במערכת שבה V ו-T קבועים. כלומר, במערכת שבה V ו-T קבועים, זה לא יהיה נכון להגיד שהמערכת מסתדרת על מקסימום אנטרופיה. זה לא נכון להגיד. כי אם V ו-T קבועים, אז מה שהמערכת מסתדרת אליו זה להגיע למינימום של F. כן, האנטרופיה, המערכת מגיעה למקסימום אנטרופיה רק כאשר המערכת שלנו היא סגורה. כן, כלומר, הדיאבטית. אלא במקרים אחרים, כשהמערכת שלנו לא סגורה, נניח אני מאלץ משהו אחר, אני אקטיב ב-V בלהיות קבוע, אז מה שמגיע למינימום זה F, ולכל פונקציה טרמודינמית יש את השני משתנים הטבעיים שלה, שהיא מקבלת אקסטרמום בתנאי שהם קבועים. אוקיי? טוב. בואו נתחיל את התרגיל. נתון גומי אלסטי, באורך L, בטמפרטורה T, עם מתיחות J, מצאו ניסיונית כי דו-J לדו-T ב-L קבוע זה A-L חלקי L-0 כפול 1 פחות L-0 חלקי L בשלישית ולפונקציה הזאת אני קורא G של T ו-L וגם מצאו שדו-J לדו-L ב-T קבוע זה AT חלקי L0, 1 פלוס פעמיים L0 חלקי L בשלישית, ולפונקציה הזאת קוראים F של T. אוקיי, ה-F הזאת זה לא הפונקציה החופשית של הלמונט או משהו, אוקיי? זה לא הפונקציה החופשית של הלמונט. זה פשוט הגדרה של הפונקציה הזאת שמופיעה. L0 הוא אורך הגומי הרפואי. והיא קבוע. אפשר לשאול שאלה? כן. באופן כללי, איך מוצאים ניסיונית דברים כאלה? סתם כאילו, כי בדרך כלל כשמה שאנחנו לומדים, כשאנחנו מודדים משהו, אנחנו יוצרים פונקציה אחת של השני, אבל כלומר, בעצם לא חשוב, אני אשאל אותך את זה אחרי התרגום.
אוקיי, סעיף א', מצא את משוואת המצב של הגומי, שזה J כפונקציה של T ו-L. אינטגרל פשוט. כן. אוקיי, אז בעצם נתון לי dot J ל-dot T ב-L קבוע, dot J ל-dot L ב-T קבוע, אז בעצם אני יכול למצוא את J, לעשות אינטגרציה, יש לי בדיוק את שני הנגזרות של J לפי L ו-T, ו-J הוא פונקציה של שני המשתנים T ו-L, אז זה בדיוק הספיק לי בשביל למצוא את J עצמו. אז איך עושים את זה טכנית? נניח, אני לוקח את המשוואה הראשונה, ועושה לה אינטגרציה לפי T, ומשוואה, בוא נקרא את המשוואות האלה 1 ו-2, עושה אינטגרציה על משוואה אחת, לפי T, אז יהיה לנו J, כשאני עושה אינטגרציה, אתם רואים שהפונקציה הזאת בכלל לא תלויה ב-T. כן, אז אינטגרציה לפי T זה פשוט מכפלה ב-T, אז יהיה AL חלקי L0, 1 פחות L0 חלקי L בשלישית, כל זה כפול T, אבל פלוס איזושהי פונקציה שהיא פונקציה של L. נכון? כי עשיתי אינטגרציה לפי T, אז הקבוע יכול להיות איזושהי פונקציה של L, אבל לא נקרא לזה F, יש לנו כבר F, נקרא לזה... H גם לא טוב, נעשה אחרי זה. נקרא לזה K. איזושהי פונקציה. ואז נציב את זה במשוואה 2. כן, שאומר שדו J לדו L, שווה לכל מה שמופיע על הדבר הזה. אז כשאני גוזר את זה לפי L, כן, דו לדו L, של כל הביטוי הזה, אם זה דו-K לדו-L, צריך להיות שווה ל-AT חלקי L0, כפול 1 פלוס פעמיים L0 חלקי L השלישית. ובינתיים רק הצרפתי את זה, בסדר? אוקיי, עכשיו אם תחשבו את הנגזרת הזאת, תקבלו בדיוק את AT חלקי L0, כפול 1 ועוד פעמיים L0 חלקי L, כן, זה אומר שדו K לדו L זה 0. אז K קבוע. זה לא באמת פונקציה של L, הוא קבוע. מישהו יש רעיון איך למצוא אותו? בטיחות זה מצב של 0 שווה. איך, מה? תנאי התחלה. מה זאת אומרת? כאשר... משהו שקשור לרפיון של ה... בדיוק, נכון. האורך של החוט כשהוא רפוי, זה L0. בדיוק. אמרו לנו ש-L0 זה האורך הגומי רפוי. נכון? אז זה אומר שאם אני מציב L0, אני אמור לקבל שהמתיחות שווה 0. אז אם תציבו כאן L0, זה 1 פחות 1, אז באמת יוצא 0, זה אומר ש-K הקבוע הוא 0. את הקבוע... עושים... על ידי התנאי של J של L0 צריך להיות שווה 0, ואז יצא לנו ש-K שווה 0. מיכאל. כן? אפשר להגיד שלאור זה שזה קבוע, אז פשוט מבחינה של יחידות, כי ב-L0 יוצא לנו 0, ואז צריך יחידות של מתיחות. אז זה בהכרח יהיה 0, ולא סתם קבוע, מספרי. למה, יכול להיות שזה קבוע שיש לו יחידות של מתיחות. הקבוע הזה חייב להיות, יכול להיות, היה להיות. אם אני אומר לך שכשהוא רפוי, המתיחות היא שני ניוטון, לא יודע.
אז בקיה יש לנו שתיים. תלוי בהגדרה. אם מבחינתנו הוא רפואי פה זה אפס. זה הגדרה של אל אפס, בדיוק. אוקיי, תודה. אוקיי, הראו שיהיו פונקציה של הטמפרטורה בלבד. אוקיי, מה אני יודע על U? לא נתנו לי U פה במערכת, אבל אני יודע ש-DU, לפי החוק הראשון, DU זה TDS, אם זה היה גז אידיאלי או גז כלשהו, לא דווקא אידיאלי, הייתי רושם מינוס PDV. אבל היות וזה חוט, אז מה אני ארשום? JDL. זה החוק הראשון ל... חוטים ומתיחות. ואז איכשהו מכאן אני רוצה להבין שיהיו פונקציה של טמפרטורה בלבד. אז נניח נגזור את U, מה? לא משנה. אוקיי, אז נניח, אני רוצה לדעת כמה זה דו U לדו, כלומר U היא פונקציה, מה רשום את זה קודם? U היא באופן כללי, פונקציה של T ו-L, U זה פונקציה של T ו-L, ואיכשהו אני רוצה לחסל את התלות ב-L, כי אומרים לי שהיא פונקציה באמת רק של T. מה לגבי S? S היא גם פונקציה של T ו-L. או אתה שואל, אם U היא פונקציה של S? כן. כן, מותר לי איזה שני פרמטרים שאני רוצה, נכון? לבחור. אז נניח הכי קל לבחור T ו-L, יכול להיות לבחור T ו-S. אוקיי? לא משנה. אבל פרמטרים כאילו, בוא נגיד אסת לא דיברנו עליו, לא נתון פה בשאלה. כן, אז כאילו, הוא לא יגיד לי היום. אוקיי, אז אני רוצה להראות שדו יו לדו אל, ותי קבוע זה אפס, זאת השאלה. זה כאילו מה שאני רוצה להראות. אז זה בעצם TDS פלוס JDL, ב-DL, ב-T קבוע. אני מתנצל בפני המתמטיקאי. אני כותב פה דברים. אז זה T דו S לדו L ב-T קבוע. פלוס J. בסדר פה? אוקיי, עכשיו מה זה דו אס לדו אל ב-T קבוע? אז... זה דו ג'י למשהו. כן, אז זה, זה כאילו מזכיר לי משהו, כאילו קשר מקסוול, נכון? אני צריך כאילו להשתמש באיזשהו קשר מקסוול, אז ראינו מקודם, כנראה צריך להשתמש בקשר מקסוול, בגלל שאין לנו את הנגזרת הזו באופן ישיר, אבל ראינו מקודם, למעלה ראינו שדו S לדו V ב-T קבוע, כן, הוכחנו את זה לגבי F, את הדבר הזה, שדו S לדו V ב-T קבוע, לדו P לדו T ב-V קבוע. כן, אז זה דו P לדו P לדו T ב-V קבוע. מיכאל, עבורנו זה J לדעתי. בדיוק. אז עכשיו אנחנו צריכים להחליף, כן? זה הוכחתי לגז בעצם. כן? אבל עכשיו אנחנו צריכים להחליף את V ב-L ואת P ב... J. כמעט? מינוס J. מינוס J. כי תסתכלו על הביטוי, הביטוי כאן זה כאילו, או תסתכלו על DW. DW, לא שמתי את זה.
לגז מרחב זה מינוס PDV, אבל לחוץ זה JDL. אז מינוס P מחליפת J. לא P מחליפת J, אלא מינוס P מחליפת J. אז J מוחלף במינוס P. זה אומר שאם אני עכשיו אתרגם את זה לקשר מקסוי בשביל המערכת שלנו, זה יהיה דו S לדו L, ב-T קבוע, שווה מינוס דו J לדו T ב-L קבוע. אוקיי, לכולם ברור, עשיתי את ההחלפה? אפשר כמובן להגדיר פונקציית פוטנציאל טרמודינמי חדש בשביל המערכת הזאת, ולעבוד קשה, כאילו לעשות את מה שעשיתי קודם, ולהראות שזה יוצא. אבל יותר קל לראות פשוט את האנלוגיה, לדעת שזאת ההחלפה שצריך לבצע, וזה הקשר מצוי שמתאים למקרה שלנו. אז במקום דו S לדו L ב-T קבוע, אני ארשום מינוס דו J לדו T ב-L קבוע, זה יהיה מינוס T דו J לדו T ב-L קבוע פלוס J, עכשיו, מה התלות של J ב-T? אילו זה J. ראינו שהקבוע הוא 0. זה J. אז J הוא בעצם לינארי ב-T, נכון? אז אם הייתי מחשב דו J לדו T, זה היה יוצא J חלקי T. אז בעצם דו J לדו T זה J חלקי T. אז מקבלים אפס. בסדר, שאלות? אוקיי. גימל? בסעיף ב' ראינו ש-U היא פונקציה של טמפרטורה בלבד, ולכן ניתן להציג את הדיפרנציאל שלה בפשטות ידי du שווה cl dt. פשוט לא רק משתנה אחד, כאשר cl הוא קיבול החום בטמפרטורה גבוהה, באורך גבוה. ניצאו fs של dl. כרגע כעת cl נתון. נתון וגם נתון שהוא לא תלוי בכלום, כלומר הוא גבוה. אז מוצאים את u ומשתמשים בחוק הראשון. כן, מה שאמרת זה נכון? נעשים נתון קבוע. כאילו מה שאמרת זה נכון, אני לא אעבור דרך DU, פשוט יכול להשתמש ישר כאילו בביטוי של DS. אז מהחוק הראשון, עומדים ש-DU שווה TDS הוא JDL, אז מכאן יבודד DS, אז DS זה DU מינוס JDL, חלקי T,
במקום DU אני רושם כאן משהו שווה, הוא שווה ל-CLDT, ו-CLDT חלקי T, מינוס J חלקי T DL, ו-J אני יודע, אז אני אכתוב את זה, אז DS זה CL חלקי T DT, מינוס J, אני אעתיק את כל הביטוי של עכשיו במעלה של J, כל זה DL, חלקי T, אז אני מוחק את ה-T, DL. אוקיי, אתם, בעיקרון כאילו, אני יכול לעשות את אותו הליך שעשיתי קודם. כן, בואו נעשה את זה. אז אני עכשיו עושה אינטגרציה לפי T. אתם רואים אבל שכאילו שני הביטויים כאן הם לא תלויים אחד לשני, זה כאילו תלוי רק ב-T. זה תלוי רק ב-T, וזה תלוי רק ב. וכאילו אני יכול לעשות אינטגרציה לכל אחד בנפרד, לא יהיה קשר בין שתי האינטגרציות. זה אומר ש-S שווה ל-CL ln T. ועכשיו יש לי כאן איזושהי פונקציה לא נחמדה. נכניס את זה לאינטגרל קלקולייטור. כן, כאילו, לא עוד כדי כך לא נחמדה, כן, כאילו, היא בסדר. רק צריך כאילו קצת לסדר אותה, אז כאילו יהיה כאן... זה AL חלקי L0 מינוס AL0 בשלישית חלקי... לא, זה L0 בריבוע חלקי L בריבוע. נכון? אז זה יהיה... האינטגרל של זה זה... A... L בריבוע חלקי 2 על 0 ועוד AL 0 בריבוע חלקי L. נכון? מסכימים? זה לא אמור להיות שם מינוס? אה, לא, סליחה, זאת עוד שלי. כן. אוקיי, אז זה S. וכמובן פלוס קבוע, כן? כי האנטרופיה תמיד מוגדרת עד כדי קבוע. זה לא משנה. אם נותחים את הגומיה לגומי הדיאבטית ורוורסבילית, רוורסבילית הכוונה באופן הפיך. מהמצב הרפוי אל אפס, לטמפרטורה TI, לאיזה אורך אל אף? לאורך כלשהו כוונה, לאורך כלשהו אלף, כלומר מהמצב הרפוי אל אפס, מתחו את זה לאורך אלף, טמפרטורה התחלתית הייתה TI, השאלה היא מה תהיה הטמפרטורה הסופית. TF. אז S נשמר ואז יש את המשיכה.
בדיוק. אוקיי, אז היות והתהליך הוא הפיך, זה אומר שהאנטרופיה לא השתנתה. תהליך הפיך, זה אומר שדלטה יהיה שווה 0, האנטרופיה נשארת קבועה, אז בעצם אני אשווה את האנטרופיה בסוף לאנטרופיה בהתחלה. וככה יהיה לי משוואה בשביל TF. אז בעצם אני אגיד ש-S של TI וה-L ההתחלתי שווה ל-S של TF ו-LF. CL LAN TI פלוס AL 0 בריבוע חלקי 2 על 0 עוד AL 0 בריבוע חלקי 0 צריך להיות שווה ל-CL LAN TF מינוס ALF בריבוע חלקי 2 על 0 פלוס AL 0 בריבוע חלקי 1000. ה-LF ידוע, LA ידוע, LF ידוע ו-TI ידוע, אז מכאן מוצאים את ה-TF. וזה הנעלם, צריך לבדוק. כן, אז אחרי קצת אלגברה מקבלים ש-TF שווה ל-TI אקספוננט של AL 0 חלקי CL טוב, ומגדירים כאן, מסתכל במה שיש בדברים, מגדירים כאן איזושהי פונקציה H של הנוחות כאשר h של x שווה עצב הריבוע חלקי 2 ועוד 1 חלקי x. אוקיי, אלגברה אני בטוח שאתם יכולים לעשות לבד, אבל הרעיון ברור. כן, בסך הכל דרכתי שהאנטרופיה נשמרת ומכאן אני מקבל את TF. נבודד אותו. איפה השתמשת בנתון של הדיאבטית? לא השתמשתי, האמת שזה מיותר. אוקיי. Okay. מיותר להגיד שזה דיאבטי, אם אומרים שזה תהליך הפיך, אז זה אומר שהאנטרופיה לא השתנתה. Okay, מה שכן, אם אומרים שזה דיאבטי וקוואזיסטטי, אז נובע שזה הפיך. אוקיי, okay? כי אני משום לזה בסוגריים, הדיאבטי פלוס קוואזיסטטי, אז אם זה הדיאבטי, זה אומר ש-DQ שווה 0, אבל אם זה קוואזיסטטי, זה אומר שזה שווה TDS, ולכן זה אומר ש-DS שווה 0. אז הדיאבטי פלוס קוואזיסטטי זה הפיך. אוקיי, זה היה סימן דרג, ו-Hey, משחררים את הגומי, כך שהוא חוזר למצב הרפואי שלו, אך לא מועבר חום עם הסביבה בתהליך. מהו השינוי בטמפרטורה ובאנטרופיה?
אוקיי, אז השחרור של הגומי, כן, יש לי את הגומי, אני פשוט משחרר אותו, אוקיי? הוא כאילו חוזר לבד למצב הרפואי שלו, אז מה התהליך הזה, מה קורה בתהליך הזה? מה המתיחות בכל משך התהליך הזה? אפס. למה? כי הקצה שלו חופשי. הקצה שלו חופשי, כן, הוא בעצם הכל חוזר כאילו למצב הרפואי שלו, זה כמו, למה זה דומה בגזים? להתפשטות חופשית של גז, כן, אני נניח שמתי גז במיכל, פתחתי את המיכל, אז הגז מתפשט באופן חופשי, אין לו כנגד מה להפעיל לחץ, נכון? אין לו קיר או איזשהו מכונה כזאת שכנגדה הוא מפעיל לחץ, אז כמו שגז שמתפשט באופן חופשי, הלחץ הוא אפס, תוך כדי ההתפשטות, גם כאן, החוץ משתחרר באופן חופשי, אז המתיחות היא אפס. זה לא שהמתיחות זה מה שבעצם מושך אותו בחזרה למצב הרפואי? כלומר, במהלך, כלומר, בתהליך עצמו, המתיחות לא תהיה אפס, היא תקטן. לא, היא אפס כל התהליך, התהליך עצמו הוא לא קווזיסטטי. כלומר, הוא לא בשביל משקל כל התהליך, בסוף היא תגיע לאיזשהו ערך, יכול להיות שהוא יותר קטן, כמו שאתה אומר, תכף נראה, אבל, כאילו מה אפשר לחשב אותו, אבל זה לא, כלומר, זה לא הגורם שגורם לזה לקרות. אוקיי? זה לא, כלומר, בכל רגע נתון, אוקיי? החוט הזה לא מפעיל כוח, לא מופעל עליו כוח. כן? אז אם לא מופעל עליו כוח, אין בו מתיחות. זה כמו חוט חופשי. כן, כן, אבל אם אני מסתכל, אם אני מסתכל על הגומיה, והרגע שאני משחרר אותה, אז על החלקים המתוחים, כן תהיה מתיחות לחזור בחזרה לאיפה שהם היו קודם, לא? למתיחות הממוצעת? בתוכו תהיה מתיחות, כמו שאתה אומר, אבל זה מצב שהוא לא בשיווי משקל, אז לכן המתיחות, אי אפשר אפילו להגיד שיש מתיחות אחידה בתוך החוט, כן, בכל רגע ורגע. נכון. אז זאת אומרת שכל עוד זה איזשהו כוח פנימי, זה לא רלוונטי לנו? כן, לא רלוונטי. המתיחות שמדבר עליה תמיד כאן היא מתיחות חיצונית, שהיא גם שווה, כי אם זה בשביל משקל, אז בכל נקודה ונקודה זה שווה. אוקיי? אוקיי, תודה. זה כמו שבגז שמתפשט, אוקיי? בגז שמתפשט, אז כנגד קיר הוא לא מפעיל לחץ, אבל בתוך הגז יכול להיות שיש לחץ. תודה. אז בעצם, תוך כדי ההתכווצות, אין מתיחות. אוקיי, אז למה חשוב שאין מתיחות? כי בסופו של דבר, חשוב שתבינו שאני לא יכול לכתוב ש-DW... אוקיי, לא, בסדר. אין מתיחות, לכן DW, לכן אין עבודה. אוקיי, DW זה... אוקיי, אין מתיחות ולכן אין עבודה. כי DW זה JGL. כמו בהתפשטות של גז. גם שם, כשגז מתפשט באופן חופשי, אנלוגי התפשטות גז באופן חופשי, כן, ומה שנקרא התפשטות ג'אול. שוב, גם שם, אין לחץ בגז, תוך כדי התפשטות. אוקיי, אז אין עבודה, DW זה 0. עכשיו אומרים לנו שלא מועבר חומר לסביבה, אז DQ זה 0. אז, כן, אז בואו נרשום את זה, אז דלתא U, זה Q ועוד W, W זה 0, Q זה 0, אז מה זה אומר על דלתא U? שהוא 0. אז אנרגיית הגומייה נשמרת, אז מה זה אומר על הטמפרטורה? השתנתה. מה? לא אמרתם? לא השתנתה. לא השתנתה, למה? כי האנרגיה היא רק... חושב שהאנרגיה תהיה רק בטמפרטורה. בדיוק. אז אפשר אולי להפוך את היחס הזה. בדיוק. ולכן, היות והאנרגיה תלויה רק בטמפרטורה, כפי שראינו באחד הסעיפים קודם, הטמפרטורה
של רפואה, אז זה אומר ששינוי בטמפרטורה הוא אפס. אוקיי, והשינוי באנטרופיה הוא קיים, למרות ש-Q שווה 0, יש שינוי באנטרופיה. למרות ש-Q שווה 0, יכול להיות ש-Q שווה 0 ויש שינוי באנטרופיה. האנטרופיה תלויה גם באורך, לא? כן, אבל איך זה מסתדר עם זה? הרי DQ שווה TDS. אז אם DQ שווה... אבל זה כבר סטטי. בדיוק, כי זה לא כבר סטטי. כי התהליך לא כבר סטטי. פשוט דלטה S זה לחשב, יש לנו את הביטוי של האנטרופיה, זה פשוט לחשב S בסוף, שזה T פיינל שחישבנו מקודם, T לא השתנה, באורך L0, אחרות האנטרופיה ו-T פיינל באורך L פיינל. יש אותם מצאנו בסעיף הקודם. TF ו-LF, הערכים מהסעיף הקודם. טוב, ואם מציבים זה יוצא A על 0, כפול H של A להפך על 0, פחות H של 1. כן, ואפשר להראות שזה גדול מ-0, ואם זה גדול מ-0, זה אומר שהתהליך לא הפיך. אוקיי, טוב, אז בזה סיימנו. אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לשאול. כן, יש שאלה. כן. קודם אמרת שמתיחות היא אפס, אבל המיתר צריך לקטון. עכשיו, אני אגיד מצלמה. זה קצת לא הגיוני, בגלל שהמיתר צריך לשנות את הגודל שלו. על פי החוק שני של ניוטון, לא יכול להיות שהמיתר קוטן בלי שיפעל עליו כוח. אז יכול להיות שאתה מדבר על המתיחות הממוצעת ששווה לאפס. המתיחות המה? המתיחות הממוצעת. לא, אני מדבר על זה, היות והתהליך הוא לא כבר סטטי, Okay, כמו שאמרתי למתן, בעצם הנתיחות היא לא מוגדרת טוב בתהליך. Okay, אם אני מסתכל רק על המתיחות כאילו בקצה החופשי של החוט הזה, okay, שם היא אפס. עכשיו, בפנים יש מתיחות, okay, אבל היא משתנה בנקודה לנקודה, וזה לא משהו שהוא כבר סטטי, לכן היא לא מוגדרת בתור איזשהו פרמטר שמגדיר את המערכת בכל נקודה ונקודה. Okay, המערכת עוברת דרך מצבים, והמצבים האלה לא, אין בהם במצב, בכל מצב T מוגדר. יש לך תנאי שפה בעצם בכל רגע נתון, שהמתיחות בקצוות היא אפס. כן. אוקיי, אז אם מתיחות היא אנלוגית ללחץ, אז הלחץ שדיברנו עליו בקורס הקודם על תרמו, זה בעצם גם לחץ על הקצוות של הגז, ולא לחץ פנימי? בשיווי משקל זה שווה. ואם אין שווי משקל? אז הלחץ לא מוגדר פה, אבל אם אתה מדבר על הלחץ ש... שעבודה, כשאני מדבר על עבודה שמבוצעת על מערכת, מבוצעת על השפה של המערכת, נכון? כן. לא נוגעת בפנים. אז בשפה, הלחץ שמופעל שרלוונטי לעבודה הוא אפס, בהתפשטות חופשית. אז אם יש לי התפשטות חופשית שהיא לא בהכרח קוואזיסטטית, אז שם הלחץ הוא אפס, אבל בפנים לא. נכון, בדיוק. או, עכשיו זה הרבה יותר רגיל. כן, תודה. אוקיי, השאלות? אז סיימנו. כן, שאלה? הגדרנו שתהליך קוואזיסטטי, אז DW, ההפרש באנרגיה, הוא בעצם שווה ל-JDL, אבל התהליך פה לא קוואזיסטטי, אז איך אתה כן יכול להשתמש בזה ש-J מתאפס, אז הוא לא מתאפס. כלומר, נכון, כלומר, אני לא משתמש, לא השתמשתי בזה ש-W שווה JDL בשביל להוכיח ש-W שווה 0. היות ופשוט אין לי J, אוקיי? ה-J הוא 0, אז כאילו לא יכול להיות שיש עבודה, כי אין לי כוח, זה מבוצע פה פשוט. זהו, כי רשמת פה בסוגריים, אז למחוק את זה. לא, זה בסדר, כלומר,
רעיונית זה כן, רעיונית אני מבינה, אבל פורמלית זה אולי... נכון, כלומר, אני לא יכול להשתמש בשוויון הזה כרגע, בשביל כזה יש לו לא קודם סטטי. נכון. אוקיי, תודה. אוקיי, אני אתראות. תודה רבה. תודה. תודה רבה.